אוקיי, אנחנו ממשיכים באנליזה נומרית, ואנחנו הולכים להתעסק במערכות ליניאריות, ובתוך מערכות ליניאריות אנחנו נרצה לפתור אותן. אנחנו נשתמש באלימינציה של גאוס, זאת תהיה אחת הנושאים בסרטון הזה, ובתוך אלימינציה של גאוס אנחנו נראה אלימינציה רגילה, אנחנו נראה partial pivoting, ואנחנו נראה complete pivoting. תהיה לנו איזושהי מערכת שאנחנו נצטרך לבחור, לפתור בשלושת הדרכים, דרך רגילה, דרך של ה-partial pivoting והדרך של ה-complete pivoting. אז בואו נתחיל כבר עם התרגיל, והמערכת שלנו, רק עוד לציין, שאנחנו נסתכל על המערכת הזאת עם שלוש ספרות משמעותיות בחישובים שלנו. יש לזה משמעות, זה יעגל לנו ערכים וחישובים. אוקיי, המערכת שלנו נראית בצורה הבאה. 0.00001 0.00x1 1 ועוד 1.00x2 שווה לנו ל-1.00. שורה שנייה, כלומר משוואה שנייה, 1.00x1 ועוד 2.00x2 שווה ל-2.00. אוקיי, זאת המערכת שלנו. ואנחנו נפתור אותה בשלושה דרכים. אחד, אלימינציית גאוס בלי החלפת שורות. אחרי זה נפתור עם החלפת שורות ב-partial pivoting, ואחרי זה נפתור עם complete pivoting. אוקיי, אז בואו נתחיל. בואו נעשה אלימינציה. אז מה אנחנו נעשה? אנחנו ניקח את השורה השנייה, ומה אנחנו צריכים להוריד ממנה? אנחנו צריכים להוריד ממנה את השורה הראשונה כפול כמה? כפול הכופל שלנו יהיה, השאלה בכמה אנחנו צריכים להכפיל את ה-0.0001 הזה כדי שהוא יהיה שווה 1, אז 1 חלקי 0.0001 זה שווה לנו ל-10,000. כן, זה 10 מינוס 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 10 במינוס 4, אז זה יוצא לנו 10 בחזקת 4, יוצא לנו 10, 1, 2, 3, 4, זה 10,000. אוקיי, זה בעצם 10,000 כפול השורה הראשונה. הדבר הזה ייתן לנו, השורה הראשונה תישאר ללא שינוי. טוב, זה שלושה מספרים משמעותיים, בגלל זה הם כותבים ספרות משמעותיות, בגלל זה הם כותבים 0.0x1, זה לא כזה משנה. פלוס 1.0x2 שווה 1.00, פה יש לנו 1.0x1 פלוס 2.0x2 שווה ל-2.00. יפה? אוי, מה אני עשיתי? אני לא עשיתי שום דבר. זה הופך להיות 0, 0x1, מה קורה ל-2? בעיקרון, תסתכלו. עכשיו מה שכתוב במקום ה-2, אנחנו חושבים 2 פחות 10,000, בעיקרון זה יוצא מינוס 998, אבל אנחנו לוקחים שלוש ספרות משמעותיות, זאת הספרה הרביעית, אז צריך לעגל לפיה, היא גדולה שווה 5, ולכן מעגלים מעלה, וזה יוצא מינוס 10,000. כאילו, מה זה מעגלים מעלה? כן, מינוס 3,999, אז מינוס 10,000 זה יותר קטן, אבל כאילו, מעגלים, אתם מבינים בערך מוחלט. טוב, בכל אופן, כתוב פה אז, מינוס 10,000. כן, בוא ניקח את זה כמתודת המקדמים, זה הרבה יותר נכון, אז בוא נתעלם מה-X'ים פה, כן? אני רוצה לקחת רק את מתודת המקדמים, וכמטריצה זה כבר לא יהיה פלוסים וכאלה, וגם לא יהיה שווה פה, זה פשוט עמודת הפתרונות, פה יהיה, לא צריך פלוס, פה יהיה לנו מינוס, יופי, אבל גם זה השתנה, כי הכפלנו, זה גם יצא בעיקרון מינוס 9998, שוב פעם, שלוש ספרות משמעותיות בחישוב שלנו, ולכן זה גדול שווה מ-5, ולכן זה יהפוך להיות שוב פעם מינוס 10,000. שימו לב איך כאילו דרסנו את השורה הזאת, ממש שינינו את התוצאות שלה, ועם העיגול הזה בכלל. זה נובע בגלל שיש פה כופל מאוד משמעותי, והדברים פה לא ממש אופטימליים, אבל זה לא ישפיע לנו על התשובה בכל אופן. טוב, אז הגענו למטריצה מדורגת, אפשר לפתור את זה בחילוץ לאחור, אז נבצע חילוץ לאחור. ונקבל, טוב, מפה זה x1, זה מבטא x2, זה מבטא x1, אז בואו נגיד ככה, מינוס 10,000,
x2 שווה מינוס 10,000. אם ככה מיידית x2 שווה לנו ל... רגע, זה גם מינוס 10,000? אוקיי, שווה לנו ל-1. אוקיי, אם x2 שווה ל-1, אז אנחנו יכולים לומר על המשוואה הראשונה שיש לנו 0.0001 x1 ועוד 1 כפול x2 שווה לנו ל-1. עכשיו זה 1, לכן המערכת שלנו 10 מינוס 4 x1 פלוס x2 שווה לנו ל-1. עכשיו במקום x2 אפשר לכתוב את ה-1 הזה, ולכן במקום פה נכתוב פלוס 1 שווה 1. נופל, נשארנו עם x1 שווה 0 בקיצור. אוקיי, אז פתרון שקיבלנו, x1 שווה 0, x2 שווה 1. אחרי גם שזה מה שאמור לצאת בעיקרון, אבל ראיתם פה את הנקודה שזה ממש דרס את הערכים בשורה השנייה, בעקבות הכפל המאוד משמעותי, ממש שהמספרים השתנו לחלוטין. טוב, זה היה בשיטה רגילה, בלי החלפת שורות, גם לא היינו צריכים החלפת שורות בעיקרון, כן, כאילו, כדי לעשות את החישוב האופטימלי, אנחנו נראה שהחלפת שורות בפער של פיבוטין וקומפליט פיבוטין תיתן משהו שהוא קצת יותר נראה טוב, או באופן עקרוני בחישובים אחרים, אמור לצאת גם תוצאות יותר מדויקות חישובית, אם יש לנו שגיאות עיגול והכל. או לכלול חלק במספרים קטנים מאוד, שמאוד יגדילו לנו את השגיאה ודברים כאלה. אוקיי. אז בוא נעשה עכשיו פער של פיבוטינג, שהרעיון הוא שבכל חישוב, כשאנחנו עושים אלימינציה על בסיס איבר פיבוט, כלומר כשאנחנו מגיעים לאיזה מצב שיש לי פה איזשהו איבר, ואז אני רוצה לאפס את כל השורות שמתחתיו, וזה האיבר המוביל וכל השאר פה הם אפסים, אני רוצה לקחת אותו ובעזרתו לאפס את שאר האיברים כדי לקבל שוב פעם אפסים פה, ואז לעבוד על המטריצה הזאת, זה נקרא איבר הפיבוט. ואנחנו נרצה לעבוד על איבר הפיבוט בכל שלב, בעיקרון יהיה לנו רק שלב אחד, אבל לעבור על איבר הפיבוט ככה שהוא יהיה המקסימלי מבין העמודה שלו. שאיבר הפיבוט יהיה מקסימלי. שוב נזכר, ואנחנו רוצים להתעסק במטריצת המקדמים, זאת מטריצת המקדמים שלנו. אנחנו רוצים, טוב, נעשה אותה עם הפתרונות, בכל אופן, מה אנחנו רוצים לעשות? אז אנחנו רוצים, פיבוט ראשון זה זה, אז מה שאנחנו רוצים לעשות זה להסתכל על העמודה של הפיבוט, ולקחת בעמודה את המקסימלי, אבל בערך מוחלט, ולהעביר אותו להיות איבר הפיבוט. אז מה המקסימלי מבין שני אלה? מן הסתם, המקסימלי, כשאני לוקח ערך מוחלט של xi, ערך מוחלט, שווה לנו ל-1, זאת אומרת שאנחנו רוצים להעביר את השורה הראשונה להיות הראשונה. אז בואו נעשה את החלפת שורות, יהיה לנו 1, 2, 2, 0.001 1 1. יפה, עכשיו במה אנחנו צריכים להכפיל את זה כדי שזה יאפס לנו את האיבר הזה? אנחנו רוצים לעשות עכשיו אלימינציה, אז ה-M שלנו, השאלה היא במה אני צריך להכפיל את 1 כדי שיהיה שווה ל-0.0001, נכון? אז ה-X שלנו שווה 0.0001, כן, רק שיהיה ברור. אוקיי, אז מה שאנחנו רוצים לעשות זה E2 החדש הזה פחות 0.001 כפול E1. מה ייתן לנו? ייתן לנו שורה ראשונה בלי שינוי, מן הסתם. שורה שנייה פה זה מתאפס. וממשיכים לפתור, אז בואו נראה מה יצא מזה. פה יצא לנו 0.0002, פה גם 0.0002, נוריד את זה מזה, אז יצא לנו 0.9998, נכון? וגם זה 0.9998, אנחנו בשלוש ספרות משמעותיות, לכן אנחנו נאגד את זה, והעיגול ייתן לנו, אם אני לא טועה, 1, 2, 2, 0, 1, 1, פותרים, 1, לא, שורה האחרונה, 0 כפול x1 ועוד 1 כפול x2 שווה לנו ל-1,
ונשיג ש-X2 שווה ל-1. אחד כפול x1 נעבור לשורה הראשונה פלוס 2 כפול x2 שווה ל-2. נציב x2 פה, נקבל x1 ועוד 2 שווה ל-2, נקבל x1 שווה 0 וקיבלנו בעצם את אותה תוצאה, x1 שווה 0, x2 שווה 1. זאת אומרת, אבל ראיתם שפחות, יש פה פחות דריסה של השורה בזכות כנראה הפרשל פיבוטינג. טוב, יצא לנו אותה תוצאה במקרה. אוקיי, עכשיו נעבור לקומפליט פיבוטינג. קומפליט פיבוטינג, אוקיי. מה אומר לנו קומפליט פיבוטינג? קומפליט פיבוטינג אומר לנו, רגע, בוא נראה רק שאני לא טועה. אוקיי, אז שוב פעם אנחנו עובדים, שימו לב, על מטריצת המקדמים מצומצמת, לא כוללת עמודת האיברים החופשיים. ואנחנו רואים את הדבר הבא, זאת העמודה, זאת המטריצה המצומצמת. כמה יש פה נקודה? אחד, ופה, אחד, שתיים. כאן זאת המטריצה המצומצמת. עכשיו, אני רוצה מבין המטריצה המצומצמת הזאת למצוא את המקסימלי בערך מוחלט. בערך מוחלט. כן, עברתי על כל האיברים בערך מוחלט. מוצא את המקסימום, המקסימום יוצא לנו 2. אז מה שאני רוצה זה לקחת את ה-2 הזה, ולהעביר אותו לאיבר הפיבוט הנוכחי בעיקרון, למרות שבתרגיל הזה יש לנו רק כאילו שלב אחד, אבל צריך להעביר אותו מתוך כלל האיברים בערך מוחלט, במטריצת המקדמים המצומצמת, לא כולל עמודת האיברים החופשיים, בכל שלב עם איבר פיבוט, לחפש במטריצת המקדמים שיש לנו, שנשאר לנו, שאנחנו נמצאים בה, את האיבר המקסימלי בערך מוחלט, ואותו אנחנו רוצים שהוא יגיע לאיבר הפיבוט. איך נעשה את זה? נחליף שורות, אבל גם נחליף עמודות כדי להביא אותו. לזכור שכשאנחנו מחליפים עמודות, אנחנו משנים משתנים. כלומר, העמודה הזאת שייכת ל-X2, והעמודה הזאת שייכת ל-X1. כדי להביא את 2 לפה, אנחנו נצטרך להפוך את עמודה 2 להיות העמודה הראשונה, נכון? הרי נעשה החלפת שורות נגיד, ואז החלפת עמודה. ברגע שעשים החלפת עמודה, צריך לזכור להעביר גם את זה שהמשתנה X2 הופך להיות כאילו כאן, ומשתנה X1 הופך להיות כאן. אוקיי, אז אם נביא את 2 לפה, כן? אז מה עשינו? העברתי את השורה הזאת לכאן, והעברתי את העמודה הזאת לכאן. זאת אומרת שכתוב פה 2, אז פה כתוב 1. ועכשיו בוא נוסיף את העמודת המקדמים החופשיים שאמור להיות היה כתוב בו בהתחלה 1, 2. אז 2 עבר לכאן. עכשיו זה מבטא את x2 וזה את x1 כי עשיתי החלפת עמודות. פה יהיה כתוב לנו, שימו לב, 1 ופה 0.0001 כי החלפתי עמודות. וזה לא יצא ללא פגע, רק החלפת שורות. יפה. עכשיו שימו לב שהאיבר הפיבוט שלי הוא האיבר המקסימלי בערך מוחלט בכל מטריצת מקדמים. בואו ננסה עכשיו לפתור את זה. אנחנו צריכים לקחת את E2 ולהוריד ממנו חצי מ-E1. נכון? מה זה ייתן לנו? אז יהיה לנו פה 2, 1, 2, פה 0, פה זה 0.001. פחות 0.5, זה יוצא לנו, מינוס 0.4999, נכון? בכל אופן, זה, כשאנחנו מסתכלים על שלוש ספרות משמעותיות, מה אנחנו רואים? זאת הספרה הראשונה המהותית, שהיא לא 0, אלה שלושת הספרות המשמעותיות, האיבר פה הוא גדול שווה ל-5, לכן אנחנו מעגלים כאילו את המספר בערך מוחלט למעלה, אז זה הופך להיות מינוס 0.5, אם אתם רואים טעויות בבקשה תקנו אותי, אז פה אנחנו כותבים מינוס 0.5, אוקיי, ופה, אז זה... טעיתי, נכון? רגע, אולי כן טעיתי? משהו לא נראה לי טוב, שנייה אחת.
טוב, נו, בוא נמשיך פשוט, נראה אם זה יוצא. אוקיי, שתיים חצי, אז זה חצי. זה אפס. כן, שתיים כפול חצי זה אחד. אוקיי, זה אפס. יופי, אז מה יצא לנו? בוא נעשה חילוץ. אוקיי, אז זה לוקח אפס כפול, תזכרו שעכשיו החלפנו עמודות, אז זה x2, זה מבטל את x2, פלוס מינוס 0.5 כפול x1 שווה לנו ל-0. זה מהשורה השנייה. כמה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים ש-x1 שווה 0. עד עכשיו הכל אותו דבר. בואו נעבור לשורה הראשונה. יוצא לנו שני x1 פלוס 1 כפול s1 x2, כי העמודה הראשונה עכשיו מבטלת x2, ועוד 1 כפול x1 שווה לנו למה? שווה לנו ל-2. אוקיי, זה בגלל ש-x1 שווה 0, מתאפס, נותרנו עם שני x2 שווה 2. לכן אנחנו מקבלים ש-x2 שווה ל-1. אוקיי, ושוב פעם, קיבלנו, למה אני קורא לזה? כן, אוקיי. x1 שווה 0 ו-x2 שווה 1, יפה. אז קיבלנו ש-x1 שווה 0 ו-x2 שווה 1. לא שכחנו להחליף כשאנחנו החלפנו עמודות בין המשתנים, במקום המשתנים, ולכן קיבלנו תוצאה יפה ומסכימה עם שאר החישובים שלנו, x1 שווה 0, x2 שווה 1, אלה הערכים, אלה וקטור הנעלמים שפותר לנו את המערכת. אז בזה אנחנו בעצם סיימנו. התעסקנו בפתרון מערכת פשוטה בעזרת אלימינציה של גאוס בהתחלה, כל זה תחת שלוש ספרות משמעותיות עם עיגול, צריך לקרוא לזה עם עיגול לא קיצוץ, אז בלי החלפת שורות בהתחלה. בהמשך התעסקנו עם פער של פיבוטים, שזה לקחת בעמודת הפיבוט את האיבר המקסימלי בערך מוחלט ולהחליף שורות כדי שהאיבר המקסימלי בערך מוחלט יהיה איבר הפיבוט, ואז לדרג, וכל פעם שיש לנו אנחנו מסיימים לעבוד על עמודה ועוברים לעמודה הבאה, אנחנו שוב פעם עושים את התהליך הזה. ואז עברנו להתעסק עם complete pivoting, שזה בעצם לקחת את כל המטריצה המקדמים שקיימת לנו כרגע, כן? כי אנחנו נלך ונאפס לאט לאט, שקיימת לנו כרגע, למצוא את המקסימלי ולהעביר אותו למיקום של הפיבוט ואיתו לעבוד, ואת זה לעשות שוב פעם בכל שלב, וגם את זה עשינו. לא לשכוח שכשמשנים עמודות להחליף את המיקום של המשתנים. ובעצם בזה אנחנו מסיימים. זה היה שוב פעם עם שלוש ספרות משמעותיות עם עיגול, את זה שכחתי לכתוב בהתחלה. תודה רבה לכם. אם יש תיקונים, הערות או תוספות, בבקשה לכתוב. קרדיט לאוניברסיטה הפתוחה גם, כי זה מבוסס על תרגיל ופתרון שלה. וזה הכל. שימו לב דרך אגב שהפתרון יצא אותו דבר בכל השיטות, פשוט בגלל שהעמודה השנייה ועמודת המקדמים החופשיים היו זהות. לכן שגיאה אחת שמתבצעת באחת העמודות מתבצעת גם בשנייה. למשל ה-0.9998 הזה שעוגל, עוגל גם במקדמים החופשיים וגם בעמודה השנייה, ולכן זה כאילו קיזז את זה, ולכן לא הייתה בעיה. אבל בעיקרון הפרשל פיבוטין וקומפליט פיבוטין אמורים לשפר את התהליך, לעשות אותו יותר מדויק והכל. זהו. תודה רבה לכם, יש תיקונים מאוד עצבות כשאני אכתוב, כמו שאמרתי כן, לא לבאסת פתוחה, לתרגיל על פתרון, התבססתי על זה. תודה רבה לכם. וזה הכל.